בסרטון הבא נדגים איך להרכיב מיטה לאשפוז בית בצורה הקלה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מיטה לאשפוז בית היא אמצעי הכרחי עבור מי שבחר להחלים בסביבה הטבעית שלו, בחיק בני משפחתו, ולהימנע מאשפוז מיותר ומסוכן בבית החולים. אם בחרתם להרכיב את המיטה בכוחות עצמכם, בסרטון הקרוב נלווה אתכם יד ביד ונסביר את כל השלבים של ההרכבה. זה אומנם קצת מורכב להרכיב, אבל אפשרי בהחלט. לפני שנתחיל, חשוב לוודא שכל החלקים נמצאים ברשותכם. בסיס המיטה, מזרן ומעקים. בשלב הראשון נפתח את ארבעת הברגים משני צידי המיטה, אך לא עד הסוף. נשלוף את שני החלקים האלה מהאמצע ונניח אותם בצד. נסובב חצי סיבוב את ארבעת העיגולים. לאחר מכן נפריד את שני חלקי בסיס המיטה, נשכיב את אחד החלקים ונפריד את שני המזלגות מהבסיס. חובה לשמור את המזלגות הללו עדיף מתחת למיטה, בלעדיהם לא ניתן יהיה להחזיר את המיטה בסוף השימוש. עכשיו, כשכל החלקים מונחים ומסודרים בצד, ניתן להתחיל בהרכבה. ניקח את אחד מצידי המיטה ונחבר אליו את אחד מבסיסי המיטה. נלביש את בסיס המיטה על המגרעת, נוודא שהבורג נכנס בשלמות למקומו בשני הצדדים, נסובב חצי סיבוב את העיגולים השחורים עד שהקפיץ ינעל את המיטה ולא יזוז. לאחר שצד אחד מחובר, נחזור על אותה פעולה עם הבסיס השני. עכשיו, כששני החלקים מורכבים, נחבר ביניהם על ידי הכנסת הברזלים לשקעים המתאימים. כדי לעשות זאת, נשחרר את הברגים השחורים, ולאחר שנחבר את שני החלקים זה לזה, נבריג את הברגים השחורים בחזרה. עכשיו נעבור לשלב הפיקוד. חשוב מאוד לתכנן מראש היכן ברצונכם למקם את המיטה, וממילא היכן למקם את ראש המיטה. בסיס המיטה, שמתחתיו נמצאים מנוע וקופסת הפיקוד, הוא ראש המיטה. הבסיס השני, שמתחתיו נמצא מנוע ללא קופסת פיקוד, הוא זנב המיטה. עכשיו נדגים איך לחבר את כל אחד מארבעת המנועים אל הפיקוד. בעזרת מברג פיליפס, נפתח את שני הברגים שבצידי קופסת הפיקוד. לכל כבל יש צבע שצריך להתאים לשקע באותו הצבע בקופסת הפיקוד. צהוב לצהוב, כחול לכחול ולבן ללבן. לא נשכח לוודא שהכבלים מהודקים היטב, ואז נבריג בחזרה את המכסה. השלב הבא, חיבור המעקים. ראשית, נסיט את ארבעת הפינים כלפי מטה, על ידי לחיצה על הכפתור שבראש המסילה, ואז נפתח את הבורג שבתחתית המסילה ונוציא את ארבעת הפינים כיחידה אחת החוצה. נניח אותם על הרצפה. נרים את המעקה הראשון ונחבר אותו לפינים העליונים. נרים את המעקה השני ונחבר אליו את שני הפינים הנותרים. חשוב לא להכניס את הפינים עד הסוף. ניקח את החלק שהורדנו עם ארבעת הפינים הנוספים ונחבר אליו את המעקים. שימו לב שהחלק עם הברזל הגלוי מופנה כלפי מעלה. לאחר שבידינו שהברזל אכן מופנה כלפי מעלה, נשחיל את הברזל בחזרה לתוך המסילה. נבריג בחזרה את הבורג ונהדק היטב. ועכשיו כמה הוראות בטיחות חשובות מאוד. כשמעמידים את המיטה על רגליה, חשוב מאוד להניח רגל על הברזל התחתון. נסובב את המיטה לצד השני, וגם כאן נניח רגל בזהירות רבה על הברזל. נחזור על אותן הפעולות עם שני המעקים הנוספים.
שוב, נהפוך את המיטה ונעמיד אותה על רגליה. נרים את השלט ונניח אותו על המעקה, ולסיום נציב את המזרן במקומו. כדי לשחרר את המעקים, נרים אותה מעט מעלה, נלחץ על הזיז הבולט ונוריד את המעקים כלפי מטה. עכשיו כל מה שנותר הוא לחבר את השנאי לחשמל. אני מזכיר, חובה לשמור את המזלגות שהסרנו בתחילה, בלעדיהם לא ניתן יהיה להחזיר את המיטה בסוף השימוש. וזהו, המיטה מוכנה לשימוש, לנוחותכם ולהחלמתכם המהירה והשלמה. לכל שאלה, אתם מוזמנים לפנות למוקד יד שרה בטלפון כוכבית 6444. אנחנו כאן כדי לתת לכם שירות מכל הלב והנשמה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.